שלום לתלמידי איזי ווי. בואו נראה את השאלה שמולנו. בבית הספר הדרים יש מגמת מחוננים. אומרים לנו שמספר התלמידים שאינם במגמת המחוננים מהווה שני שליש ממספר התלמידים שלומדים בבית הספר. אנו שמים לב שזוהי שאלת יחס. כיוון ששואלים אותנו מה היחס בין מספר התלמידים שכן לומדים במגמת המחוננים לבין מספר התלמידים שאינם לומדים בה. כיצד נייצג את מספר התלמידים שאינם במגמת המחוננים? דרך אחת היא להגיד שמספר התלמידים שאינם במגמה הוא שני שליש x בעוד סך הכל של התלמידים שלומדים בבית הספר הוא יהיה x. זוהי דרך אפשרית על מנת לפתור את השאלה, אך איננו צריכים להתעסק בשברים. זכרו שכאשר כתוב לנו שאיבר מסוים מהווה שבר ממספר אחר, המונה יתייחס אל האיבר הראשון, בעוד המכנה יתייחס למספר השני. כך שכאשר אנו רואים שאלה כזאת, נוכל באופן קצת יותר פשוט להגיד שמספר התלמידים שאינם במגמת המחוננים יוכל להיות 2x, בעוד מספר התלמידים שלומדים בבית הספר בסך הכל הוא 3x. בתשובה שאלו אותנו על מספר התלמידים שכן לומדים במגמת המחוננים. יש לשים לב מה שואלים אותנו, שכן בקלות נוכל להגיע לתשובה שאינה נכונה. מספר התלמידים שכן לומדים במגמה הוא יהיה חיסור של אלו שאינם במגמה מתוך הסך הכל. סך הכל התלמידים בבית ספר פחות אלו שאינם לומדים במגמה. תנו לי את מספר התלמידים שכן לומדים במגמה. שואלים אותי על היחס בין מספר התלמידים הלומדים במגמה, כלומר 1x, לבין מספר התלמידים שאינם לומדים בה, כלומר 2x. זכרו שכאשר שואלים אותנו על יחס בין איבר א' לאיבר ב', אנו מתחילים לרשום את היחס משמאל לימין. נצמצם את x ונקבל את תשובה 2.